מבחן מה בתורת החשמל, קיץ 2017, מועד ב'. שאלה מספר 2. נתון מעגל חשמלי. מבקשים לסרטט מעגל שקול תבנין המשתקף בין הנקודות A ו-B שבמעגל. כדי לחשב מעגל שקול תבנין בין נקודות A ו-B, אנחנו צריכים לחשב את R תבנין ואת E תבנין. נחשב תחילה את R תבנין. לשם כך נקצר מקורות מתח ונחשב את R תבנין שהוא בעצם שווה ל-RAB. במעגל שיש לנו, יש לנו כאן נגד R1 שנמצא במקביל לנגד R2, שנמצא במקביל ל-R3 שבטור ל-R4, וכל זה בטור ל-R5 שנמצא במקביל ל-R6 ו-R7. נציב את המספרים. R1 20 אום, במקביל ל-R2 20 אום, במקביל ל-R3 ו-R4 שנמצאים בטור, כלומר 20 ועוד 10, ועוד הנגד R5 של 4 אום, נמצא במקביל ל-R6 ועוד R7. נעשה את החישוב ונקבל שR תבנין שווה ל-11.1 אום. נחשב עכשיו את E תבנין. כדי לחשב את E תבנין, נחשב את VA, לאחר מכן את VB בנפרד, ואז לפי הגדרה של המתח, E תבנין יהיה שווה ל-VA פחות VB. נחשב תחילה את VA. נסרטט מעגל לחישוב VA, שהוא חלק מהמעגל שהיה לנו, ונפתור אותו בזרמי חוגים. לשם כך נסמן את כיווני זרמי חוגים ומקורות מתח. נקבל את המעגל הבא. יש לנו פה מקור מתח E1 כלפי מטה, מקור מתח E2 שמאלה, ומקור מתח E3 למעלה. אנחנו למעשה צריכים לחשב את VA, כלומר את המתח מהנקודה הזאת עד לנקודה A. נמצא את זרמי חוגים. בחוג מספר 1, סכום הנגדים הוא R1 ועוד R2, כלומר 20 ועוד 20, נותן לנו 40 אום. הנגד המשותף, R2, נמצא בין חוג 1 לחוג 2, ומכיוון שזרמי חוג מנוגדים אחד לשני, נרשום מינוס 20. מבחינת מתחים בחוג 1, יש לנו כאן מינוס 50 ומינוס 10. ביחד זה ייתן לנו מינוס 60 וולט. המשוואה השנייה, המשותף בין חוג 2 ל-1, 20 אום, זרמי חוגים מנוגדים אחד לשני, לכן נרשום מינוס 20. סכום הנגדים בחוג מספר 2, 20 ועוד 20 ועוד 10, ייתן לנו 50 אום. מבחינת המתחים, יש לנו מקור מתח אחד מנוגד לכיוון החוג של 60 וולט, לכן נרשום מינוס 60. נפתור את המטריצה בעזרת מחשבון ונקבל את זרמי החוג. I1 חוג מינוס 2.625 אמפר, ו-I2 חוג מינוס 2.625 אמפר. נסרטט עכשיו את שלד המעגל. יש לנו כאן שני זרמים שמצאנו, שניהם יצאו במינוס, לכן הפכתי את הכיוון נגד כיוון השעון. I1 2.625 אמפר, ו-I2 2.25 אמפר. עכשיו נוכל לחשב את VA. VA שווה ל-60 וולט, שזה E3, ומכיוון שהזרם כלפי מעלה, הרי מפל מתח הנגד R4 יהיה כלפי מטה, לכן זה יהיה מינוס המתח של נגד R4. נציב את המספרים. E3 60 וולט, פחות I כפול R 2.25, כפול התנגדות של 10 אום. זה ייתן לנו ש-VA שווה ל-37.5 וולט. עכשיו נחשב את VB.
בחלק הימני של המעגל יש לנו פה מקור מתח 80 וולט ושלושה נגדים טוריים. לכן הזרם בחלק הזה של המעגל יהיה שווה למתח E4 לחלק להתנגדות R5 עד R7. E4 הוא 80 וולט, לחלק ל-4 ועוד 16 ועוד 20, ייתן לנו זרם 2 אמפר. עכשיו נוכל לחשב את המתח VB. VB שווה ל-80 וולט, והזרם בנגד R5 הוא כלפי מעלה, לכן מפל המתח יהיה כלפי מטה, לכן זה מינוס מפל מתח שנגד R5. E4 80 וולט פחות 2 אמפר כפול התנגדות 4 אום ייתן לנו ש-VB שווה ל-72 וולט. עכשיו נוכל לחשב את E-Tevenin. E-Tevenin לפי הגדרה של המתח שווה ל-VA פחות VB. זה שווה ל-37.5 מתח VA פחות 72 וולט מתח VB ייתן לנו ש-E-Tevenin שווה למינוס 34.5 וולט. נסרטט את מעגל טבנין. יש לנו פה מקור מתח 34.5 וולט עם פלוס כלפי מטה כי יצא לנו במינוס, והתנגדות תח טבנין שחישבנו 11.1 אום. בסעיף ב' מחברים נגד עומס RL בין הנקודות A ו-B, כך שיתפתח עליו אספק מקסימלי. מבקשים לחשב את גודל הנגד RL. כדי שיהיה אספק מקסימלי צריך להתקיים שהארטבני שווה ל-RL. כלומר זה צריך להיות שווה ל-11.1 אום. בסעיף ג' מבקשים לחשב את האספק שהתפתח הנגד RL, שחישבנו בסעיף ב'. נמשיך לעבוד לפי מעגל טבנין. הזרם במעגל טבנין יהיה שווה ל-E טבנין לחלק לפעמיים RL, כלומר RL ועוד R טבנין. שניהם שווים, לכן זה פעמיים RL. זה יהיה שווה ל-E טבנין 34.5 וולט לחלק לפעמיים E-Tevenin 11.1 אום. ייתן לנו שהזרם הוא 1.554 אמפר. את האספקט PL נוכל לחשב עכשיו לפי הנוסחה של I בריבוע כפול RL. זה ישווה ל-1.554 בריבוע כפול ההתנגדות RL 11.1 אום. ייתן לנו אספקט שגודלו 26.81 וואט. זהו סוף התרגיל. ניתן לרכוש ספר פתרונות של רוב השאלות בין השנים 96 עד 2018 במחיר של צילום, כריכה ודמי משלוח. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10, ואני מאחל לכם הצלחה בבחינה.